השביל של היזם של מעוז ינון, הם באו ועשו עוד שביל, וזה הסימון של הנקודה, על שביל סובב כנרת. עכשיו תקים עוד שביל סובב כנרת, לבן, סגול, כחול. פרויקט שהתחיל ב-2002 לפתוח את הכנרת לציבור, ועד היום הונגשו כ-85% ברמת כזו או אחרת. את ה-15% האלה כנראה שלעולם לא ישלימו, כי זה בתוך טבריה, בתוך עין גב, מקומות מאוד מאוד בעייתיים ופרטיים. מה עוד שחלק מהכביש, חלק מהשביל עובר גם מתחת למפלס, ואנחנו כל הזמן שואפים שהמפלס יעלה, אבל אם המפלס יעלה אז לא יש שביל, אז יש פה איזושהי דילמה. הצבע סגול, מה זה? זה אפילו על הגולן? הנקודה של הנקודה. הנקודה הכתומה מסמנת לנו שיש נקודה אדומה על שביל, זה תמיד שיש עוד שביל חופף. והפעם יש לנו את שביל סובב כנרת, והנקודה האדומה מציינת שזה השביל החופף, זה שביל ישו. עכשיו זה מפה של שביל סובב כנרת, הקטעים הצהובים זה הקטעים שמתחת למפלס. הקטעים האדומים זה קטעים שהם סגורים. אפשר לראות, אנחנו הולכים, אנחנו נמצאים פה, ואנחנו הולכים לכיוון אתר ספיר, זה הנקודה האדומה. אבל ההפתעה הגדולה של הטיול זה אחר כך שאנחנו רואים עוד נקודה אדומה, זה אחד של הכנסיות, שם אנחנו נחצה את כל הכנסיות האלה שכביכול מסומנות באדום. ואנחנו באמת נגיע למקומות שתיירים לא מגיעים לזה, אבל זה לא נשמור כמה שפנים בכובע. בכל אופן, זה שביל סובב כנרת, אתם רואים 85% ממנו, 85% פתוחים. וכל זה נעשה ממש בעשר שנים האחרונות, וזה פרויקט באמת מאוד מאוד, יש לו את הבעיות שלו, אבל בגדול פרויקט מאוד מאוד יפה, שהפך את הכנרת למשהו שלא רק מגיעים לחוף, עושים קמפינג עם הגנרטור והרעש והדיסקוטק, אלא גם עם המנגל, אלא גם מקום לטיולים. לא, אבל מה, בלבן כחול, בלבן סגול כחול, מה זה הסגול? לא, זה לא מסמן, כמו שאנחנו, היחידי שיש לו באמת משמעות, זה באמת שביל ישראל עם הצהוב מדבר ולבן חרמון. שאר השבילים, שביל הגולן ירוק, כחול, לבן. אז שביל סובב כנרת, שהכחול הוא תמיד לכיוון המים, נכון? כן. אז זה המשמעות אולי היחידה. חשבתי בתחילה שהסגול זה מסמל את הגולן. גולן לא חלוטין.